שם מסביב לעולם, והפעם כאן בבואנוס איירס, בירת ארגנטינה. בואנוס איירס נחשבת עד היום לפריז של אמריקה הלטינית, עיר מאוד יפה, מאוד ציורית, מאוד אירופאית. ולמעשה כאן בארגנטינה הייתה קריאה של הרצל. האם ארץ ישראל או ארגנטינה? אחת השאלות שהרצל שאל את עצמו, האם ארץ ישראל או ארגנטינה? למעשה ראשוני היהודים הגיעו לארגנטינה החל מ-1862, כאשר ראשוני היהודים הגיעו למושבות של הברון הירש בצפון ארגנטינה. הברון הירש רצה להביא יהודים מאירופה, ממזרח אירופה, מאירופה הצארית, לעסוק בחקלאות כאן בארגנטינה. התוכנית המקורית שלו הייתה להביא 3 מיליון יהודים, בסופו של דבר הגיעו כ-1,000 משפחות, אבל 1,000 המשפחות האלה היו ראשוני היהודים בארגנטינה, והם בנו את המושבות של הברון הירש, המושבה המפורסמת מויסס וילה. המושבה של מוישה, של מוישלה, הייתה המושבה הראשונה, ובאותם מקומות היו היהודים שקראו להם הגאוצ'וס היהודים, הבוקרים היהודים, כיוון שהם עבדו את האדמה, הם עסקו בצון, בחלב, בבקר, והיו עובדי אדמה כאן על אדמת ארגנטינה. היום חיים בארגנטינה כ-200,000 יהודים, עם בתי ספר, עשרות בתי ספר, עשרות או מאות בתי כנסיות, עם ארגונים יהודיים, כמובן עם הפדרציה היהודית, עם האמיה, שהיה כאן הפיגוע הרצחני ב-1994, נהרגו יותר מ-70 יהודים בבניין האמיה. אבל במקביל לעשרות המסעדות ובתי ספר וקהילות, עדיין יש כאן בארגנטינה כ-70% התבוללו. אני מבקש לעסוק בפרשת אחרי מות קדושים. בפרשת קדושים, שמצד אחד יש את הקריאה הראשונית והמפורסמת קדושים תהיו. נדמה לי שהדברים של הרמב"ן הם משמעותיים דווקא היום בימינו. לא פעם אנחנו מסתכלים על פרשת שמיני, על פרשת אחרי מות. אנחנו עוסקים במצוות מאוד חשובות, בהלכות, אבל שוכחים את הערכים, שוכחים את המחשבה היהודית, את אותם הערכים שנמצאים מעל ומתחת, ממזרח ומדרום ומצפון למצוות, אבל גם הם חשובים. כפי שאמר האדמו"ר החלוץ, רבי ישעיהו משפירא, מי שמבקש לשמור את היהדות בשלמותה, לא יכול להסתכל רק על ההלכות. הוא צריך גם להסתכל על הקדושים תהיו, על הערכים, על התמונה הכוללת, על אותם הדברים שהם חלק מהשקפת היהדות. והיהדות האמיתית היא זאת ששומרת על איזון בין ערכים לבין מצוות, בין ההשקפה לבין ההלכה. זו הדרך לשמור על קיומו של העם היהודי, השילוב בין קדושים תהיו להלכה המעשית. שבת שלום.